טוב, תקשיב, מוקדם יותר הבוקר ראיתי סרטון של איזה מישהו שדיבר בערגה, כן? על הימים הטובים שהיו לו עם Universal Analytics, לעומת הקשיים שהוא חווה כיום בעבודה עם GA4, Analytics 4. ואתם יודעים מה זה הזכיר לי? זה הזכיר לי אתם יודעים שבני ישראל יצאו ממצרים, אז אתם יודעים, הם לא ממש נהנו שם, כן? אבל כשהם יצאו ממצרים, אז כל פעם שהיה להם קצת קשה, אז הם אמרו, זכרנו את הדגה, כן? כאילו זה נהפך לביטוי כזה. זכרנו את הדגה שאכלנו במצרים, כאילו מי ישמע מה היה לנו שם. וזה ממש ככה, אז אני רוצה רגע להזכיר לכם על היתרונות העצומים שיש לגוגל אנליטיקס 4, לעומת הדברים שלא חלמנו להם בכלל באוניברסל. קודם כל, האפשרות לבנות פאנל היא נורמלי. בסדר, באוניברסל בכלל לא היה אפשר לבנות פאנל, איזה פאנל מסכן כזה. אבל האפשרות לבנות פאנלים נורמליים, שממש לפי איבנטים, ולעשות סגמנטציות מאוד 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 מדויקות. אז זה לא היה קיים בכלל באוניברסל. זאת אומרת, היו סגמנטים, כן, והיה איזה פאנל מסכן כזה, אבל זה לא מתקרב בכלל מה שיש לנו ב-GA4. דבר שני, החיבור לביקוורי, שזה לדעתי משהו מטורף, שבכלל, כן, לא היה זמין בכלל למשהו אוניברסל בחינם. אפשר לעשות איתו פשוט הכל, כאילו אתם מקבלים גישה ל-raw data, ואתם יכולים לעשות איתו פשוט הכל. דבר שלישי, זה שיש לנו איבנטים אוטומטיים, שזה משהו שאולי לא רלוונטי למשתמשים מתקדמים, שיודעים כבר לעשות את זה בעצמם, ומעדיפים אפילו לעשות את זה בעצמם, כי זה יותר מקצועי. אבל אל תשכחו שרוב המשתמשים בגוגל אנליטיקס הם לא משתמשים מקצועיים, בסדר? וכל האיבנטים האוטומטיים, החל מצפייה ביוטיוב, גלילה, לחיצה לקליקים שלוקחים את הגולש החוצה מהאתר, כל הדברים האלה מאוד משפרים את הדאטה שיש לנו באנליטיקס. דבר רביעי, זה דוחות האקספלור, ששם אנחנו ממש יכולים לבנות דוח מקוסטם ברמת קיסטום כאילו מקסימלי, כן? שזה לא היה באוניברסל. אפשר לבנות את ה-Custom Reports, אבל זה לא משתווה לאקספלור. ודבר חמישי ואחרון, יש לנו המון יכולות הצגה בגוגל אנליטיקס 4, שלא היה לנו באוניברסל. אוקיי, אנחנו יכולים לבנות פאי צ'ארטס, אנחנו יכולים להציג את אותו דוח, כן? לא רק באמצעות טבלה, אלא באמצעים ויזואליים הרבה יותר מתקדמים, לבנות גרפים, לצפות באנומליה, כן? של הגרפים. גוגל אנליטיקס יכול להגיד לנו אם הייתה אנומליה במספרים. בקיצור, יש המון יתרונות לגוגל אנליטיקס 4. לא שאני, כן, תפקידי זה לא לסנגר על המערכת, אבל אני חושב שצריך קצת פרופורציות, ולדעת שמדובר בכלי טוב, וכן, נכון, יש יותר טובים. גם לכלי הזה יש תקלות, בסדר? זה לא שאני אומר, זה לא שהוא חף מתקלות, כמו לכל כלי סאס, אז גם לא יש באגים, ולפעמים דברים לא עובדים בדיוק כמו שאתה רוצה, אבל מניסיון, הרבה פעמים עניינים של הגדרות, וזה נפתר. זהו, מה דעתכם על האוניברסל לעומת ה-GA4? נראה לי שאלה קצת רטורית, כי אני מתאר לעצמי מה יהיו התגובות, אבל תכתבו בתגובות איזה כלי אתם יותר מעדיפים.